מציגים איזה וודקו, דונק, זה שהוא שואל לו מה שגים, מי, עם שיפי דגן, עם כאלה תהגיל. שפונס כעושה נגיע דרוחן הרגיע, פס כאן חדם אמתי פילם, אמתי פילם דגיע דיתי זהו זו, דגיע דיתי זהו זו, ומבעד נוקני אנוח הרדינה, אנוח מועד ג'ון ויל כעס, נעני אוהל, נדע לאניברסרי נסן נוח הרדינה, מלן וגד מילה דוגן לבוא נקיני הרדילי הרדינה, נוולי נילי דיסין עדי תלתה, אנוח הרדינה רורס, נחדם סנסנר גרונט הומאז' en collaboration avec l'ambassade de la Pologne.